יש זרם או אין זרם. אבל למשל, אם יש זרם, אם יש גלים, אם יש רוח, אז דברים זזים במים. אז כשאני מדבר שאני רואה אותו שעה, זה שעה, כמו שאמרתי, המרחק חלקי המהירות שווה זמן. אז השאלה היא, מהו המרחק שאני צריך לראות? אז זה תלוי במהירות של הזרם. אבל זה כל כך ברור, למה שיהיה הבדל בין נהר לבין ים? זה היינו הך. וכאן, אז ממילא, מה אני רוצה ללמוד מכאן? שמשתמשים בכלים... שהטריגר של רב חיים מוולוז'ין לא הייתה השאלה הזאת. הייתה חשיבה פילוסופית. זה לא יכול להיות. זה לא יכול להיות שזה מה שהביא אותו לחשוב על הרעיון הזה של שבנהר שאני לא רואה וכל זה ואף אחד לא כתב אחרת, סימן שצריך משהו אחר, זה לא יכול להיות. כי הרבה יותר פשוט, יונתן, מה לומר? כל אדם הגיוני מה הוא יאמר, נערות ואגם וכל אותו דבר, יש דרישה. הדרישה היא לראות שהוא לא יצא מן המים, מה שזה נפשו. אז עכשיו, מה אומר רב חיים מוולוז'ין? אני ממציא פה דבר חדש. מה המצאה שאני ממציא? אתם זוכרים? שצריך לראות שהוא לא יצא פה במשך הזמן. אז תעזוב את הזרמים. הזרמים, אני לא מתחשב בהם בכלל. הנקודה אני המצאתי פה, צריך לדעת שהוא שעה לא יצא פה מהמים. נניח שעה, חמש דקות, לא כל השעה. אני יודע שפה הוא לא יצא שעה מן המים. עכשיו, מה התועלת הגדולה שיש בפור הזה? שאני אומר שאני הייתי פור. איזה תועלת יש כאן? הסוף נהיה יותר קרוב אליך, הסוף של המים. מצוין, זאת אומרת נכון. הסוף יותר קרוב אליי, הדבר נעשה יותר, הדבר נעשה יותר מצומצם, ובעצם יותר בר השגה. זאת עדות שאני יכול להגדיר אותה יותר. אבל אני שמח שלא אמרתם שהייתם במונחים קוונטיים המצב של האדם בגלל שהסוף קרוב אז הוא בגל סגור ואז הוא במצב קוהרנטי ואז אתה כן, אז הוא מת. הרעיון של מה שאומר רב חיים מוולוז'ין כאן, שאם לא שעה אז הוא אומר שמא יעלה מן המים במקום התביעה גופה, ואז הוא יכול לשעות במים. קודם כל, הוא בעצמו רואה שהוא בונה פה קונסטרופציה חדשה שלא הייתה ידועה קודם, ואז הוא מתחיל להגיד, רגע, מה אכפת לי אם הוא עלה פה במקום אחר? ואז הוא צריך להמציא שאם הוא בזרם מתחת המים הוא לא יכול לחיות, כי הוא לא יוכל לדבק בשירות. הוא עכשיו צריך פשוט לבנות את כל המערכת סביב הרעיון הזה. אבל מה הוא בעצם משיג ברעיון? אז אתם הייתם אומרים, הוא משיג את היתר העגונה הזאת, כי זה בדיוק מה שאני צריך. הרי הבעל טבע בנהר, הנהר הזה לא רואים את כל הנהר, יש זרמים בנהר. ברגע שאני בא ואני מגדיר שצריך שהוא יעלה פה, אז השגנו את הדבר שאנחנו צריכים. למה יש לו בעיה עם הדבר הזה? למה לומר, הנה, הוא השיג מה שהוא רצה, הוא רצה להתיר את העגונה. הוא אמר שהמת, הגופה צריכה, או לא הגופה, סליחה, הבן אדם צריך לעלות במקום התביעה הגופה, איתרנו את האישה, לפחות בדיעבד. ובדיעבד אמרתי, לכתחילה כבר יש לי מנגנונים שיודעים לעשות את זה. למה לא נוח? למה אנחנו מרגישים אי נוחות עם הרעיון הזה? כי זה נורא ספציפי למקרה אחרים. מה? כי במקומות אחרים זה... אם אני אשמש בהתאר הזה שצריך לעשות דווקא פה, במקום אחר זה יכול לקלקל. רגע. זה, אתה הולך רחוק מדי. אני אומר, תראה, הוא עכשיו טען שצריך להיות שהיציאה תהיה במקום התביעה. מאיפה הדבר הזה בא? מן הראייה, אמרנו שהראייה שיש הפוסקים לא הזכירו זה די קלוש, כי ההוראה היא הוראה אחת. עכשיו, אבל הוא אומר, אני אומר שצריך להיות שהאדם לא עלה במקום התביעה גופה. אתם אמרתם פה דבר שהוא מאוד נכון, אני רק רוצה שנחשוב על מה שאמרנו, זה מאוד חשוב מה שאמרנו. הוא הרוויח עכשיו. מה הוא הרוויח? הוא הרוויח את העגונה שלנו. הוא הרוויח היתר לעגונה. אבל יש לו בעיה עם זה. הבעיה היא פשוטה. הבעיה זה שהרווחת את היתר העגונה, זה לא מתיר אותה. גם רבי עזר מוורדון הרוויח היתר לעגונה. כן, זה הסיפור, הייתה עגונה מסוימת שהוא התיר אותה בדרך הזאת, שבעלה נעלם והוא התיר אותה. אז גם הוא הרוויח יותר לעגונה. זה שאתה מרוויח יותר לעגונה, זה לא,
זה עדיין לא מצדיק את ה... זה עדיין לא... אתה עכשיו כותב תשובה. אתה צריך לכתוב את התשובה בצורה כזאת שהיא תעבוד. אז מה ה... אז אם כן, מה ההבדל הגדול? אני שואל שאלה כזאת. בעצם רבאות זולובייץ', רבאות מבריסקיך, שואל את השאלה הזאת, ואני לא רוצה, אני אשאל אותה בדרך שלי, לפני שאנחנו רואים, לפני שנדון בהמשך הדברים. מה ההבדל בין רב לזר מברדון לבין רב חיים מוולוז'ין? רב לזר מברדון אמר, יש לי בעיה לגבי עגונה. נתתי פירוש בטקסט, בגמרא, שמה זה נקרא מים שאין להם סוף אשתו אסורה, לא אסורה לעולם, היא אסורה לזמן, וחכמי הדור צריכים למצוא קריטריונים לגבי חקירה, לדעת אם הזמן הוא משמעותי, כמה זמן צריך, זה תלוי בזמנים, זה תלוי במקומות, אבל לא מיד להתיר אותה, אבל אחרי זמן אני יכול להתיר אותה. זה אמר רב לזר מברדון. דבר שהוא, הייתי אומר, אפילו מתקבל עד יותר מאשר רב חיים מוולוז'ין. עכשיו, רב חיים מוולוז'ין אמר דבר שהוא, שלגבי מים שאין להם סוף, צריך עדות שהוא לא עלה פה. למה רב חיים מוולוז'ין יכול לעבוד, ורב לזר מברדון לא יכול לעבוד? כי הוא לקח את הרעיון ומשתמש במסגרת הכלים הקיימים. לא, זו תשובה שטחית. הוא בנה אלגוריתם לפי הקיים. הוא לא פרץ את המערכת. רב לזר מברדון אומר, הוא חושב בכלל מעל הקופסה, אני אתם פרץ את המערכת, הוא מתעלם ברמה מסוימת. לא, רב לזר מברדון אומר שמים שאין להם סוף אשתו אסורה, היא אסורה לזמן. במילים אחרות, המערכת מוגבלת, המערכת שלכם בשלב הראשון. כשתגיעו יום אחד אליי, אחרי 4 שנים אני מסדר לכם הכל. אני לא חושב שמה שאתה אומר זה מספיק. יש פה... שוב, רב חיים מוולוז'ין מכיר את רב לזר מברדון. כולם מכירים את זה. זה הגאות הרמה, זה שובת בבית, זה הלב של כל העניין. עכשיו השאלה היא, הוא אומר, אני לא כמור. כי הוא מורה את דרכי בזה שצריך לחפש פתרונות, אבל עדיין אני הולך פתרון מקובל. הרב שפרבר אמר את זה עכשיו על מה שהוא יתיר לפני חודש, הוא אמר שהאמת שאם האישה הזאת הייתה יותר צעירה, הוא לא היה מתיר. למה? כי הילדים שלה כן היו חזקת ממזרים והיו עושים להם בעיות. לא, היו עושים להם בעיות, זה לא היה עוזר, זה לא... אני מתכוון למשהו אחר, אני מתכוון שהיית עושה לרעה, היית עושה לרעה שהיית מתיר אותה. אבל הנקודה פה, אני לא חושב, תחשבו לרגע. רב חיים מוולוז'ין יושב, מנסה להתיר את האישה, הוא יודע שכבר ניסו את זה, רב לזר מברדון ניסה להתיר, אם טענה מתקבלת על דעת, זה לא הלך. הוא אומר, אני כן אצליח. מדוע כשהוא אומר שאני אצליח, הוא מצליח? אני לא חושב... מה שאתה אומר זה... יש בזה משהו, אבל אתה לא... זה קצת כמו סומה בערובה. בקביעים אחרות, הוא משנה את הפשט בסוגיה. רב לזר מברדון לא ניגש לסוגיה בכלל. הוא אומר, מה שאתה למדת עד עכשיו, אתה פשוט לא הבנת מה אתה זה, אם אתה תפתח את הראש, אתה תבין שכל מה שדיברנו עד עכשיו זה מה שאני אומר. מי אומר את זה? רב חיים. אני לא חושב. כשאתה חושב על מים שאין להם סוף בצורה רגילה, אז להגיד שהוא עלה במקום התביעה, גופה או שלה מסביב, זה באמת לא משנה. הרי ברור שכאשר מחפשים תובע, לא מחפשים אותו רק במקום התביעה, אלא עושים אותו גם מסביב, אולי הוא באמת נסחף. כן, אבל זה שהוא מחדש בסוגיה שכל מה שאמרנו זה רק לכתחילה ובדיעבד... לא תצא זה... בדיעבד, המינימום במים שאין להם סוף בדיעבד, זה שהסתכלנו במים וראינו שהוא לא יצא. נו רבותיי, מה קורה איתכם? תחשבו לרגע אחד. יש רב לזר מברדון ויש רב חיים מוולוז'ין. מה ההבדל ביניהם? רב לזר מברדון לא יכול להגיד שאין פוסק שפוסק אך. אין פוסק עד אליו, גם אין פוסק שפוסק, קוראים חיים עד אליו. לא, אבל היו שאלות ולא התירו אחרי 4-5 שנים. זאת אומרת שזה לא ככה. זה גם כמעט, אני חושב. זה נכון, אבל לא ממש, זה לא הדבר ה... תחשבו, רב חיים ולא נמציא פה המצאה בשורה עמוד 3, שורה 36. מה היתרון של ההמצאה שלו? יש לה יתרון. קודם כל, היא נאמנת, היא מנסה להיות נאמנת להגדרת הפשט של איזה ראייה נדרשת. לעומת האפשרות השנייה שאומרת, היא מנסה להיות, היא מנסה לגרום לך... מישהו חלם בפשט? היא מנסה לגרום לך להסתכל אחרת על הפשט, ושל אם אתה תהלך איתי, אתה תקרא עכשיו אחרת את הסוגיה. אז כבר לא עושה את זה יותר טוב. לא, אבל האפשרות השנייה היא, רב לזר מברדון, מה שהוא גורם לנו לעשות זה להגיד, אני דורש מכם משהו, ויש דורש ראייה מסוג מסוים, התוצאה היא איסור, אבל לא באמת.
ולהגיד, התוצאה היא איסור, אבל לא באמת, זה משהו שקשה להקל אותו. להגיד, אתה אומר שיש חוסר כנות בפסיקה. למה חוסר כנות? אתה אומר, איסור שהוא לא איסור. לא קבוע. איסור שהוא לא איסור. נכון, לא, האיסור... איסור שמחכה שיפה אותו. מה שבטרפרדון טוען, שתביעה זה כלי להתיר. זה כלי לקביעת המוות. איך אני יודע שהוא מת? כי הוא טבעי, כי בן אדם לא חי מתחת למים. במים שאין להם סוף, זה לא קיים. עכשיו, מה הוא אומר? אבל יש לי כלי נוסף. מה הכלי הנוסף שיש לי? היעלמותו של האדם. זה רעיון אחר לגמרי, גם בלי תביעה. היעלמותו של האדם זה שיקול נוסף. אדם שנעלם, אני יכול להניח שהוא מת. עכשיו, אני לא רואה, אני חושב שזה מצוין. מה שהגמרא אומרת, ככל שהתביעה היא פה העסק, אז אדם טבע במים שאין להם סוף, זה לא ראיה שהוא מת. הרי במגדלי התאומים בכלל אף אחד לא טבע במים. מה הייתה, כשאמרו שאנשים מתו, מדוע הם מתו? כי הם נעלמו. כן, ובחיים פה מסביר למעשה דבר שהוא לא היה מוסבר אחרת, זה למה, אם, למה זה רק אם נישאה לא תצא, ולא מלכתחילה. כי אחרת היה צריכה מלכתחילה. כן. זה גם לא יודע, אם ניסית לא תצא, פשוט כי יש כל מיני אפשרויות שהוא יתגלגל למקום רחוק, ולכן לכתחילה אני לא רוצה, זה מדרון חלקלק. אני לא רוצה להתיר, כי אז אני אלך ואתיר יותר ויותר. הוא אומר את זה בעצמו, חששו לכל מיני מיעוט. אני אגיד לכם, אני חושב שהרווח פה של רב חיים ברשת הרבה יותר הוא פשוט מרב לזר ורדון בצורה פשוטה מאוד. הוא בעצם לא מחדש תפיסה חדשה. הוא אומר, יש תפיסה הלכתית. אם אני אשכול מי צודק יותר בפשט, בתפיסה, רב לזר מברדון שאומר שבנוסף לתביעה במים יש עוד כלי, שזה האדם נעלם ולא ראו אותו הרבה שנים, זה עוד מצטרף למשקל הסטטיסטי, שהוא באמת מת, לסיכוי שהוא מת, הוא צודק ב-100%. אבל רב לזר מברדון מחדש דבר חדש. הוא אומר, אני ממציא עניין נוסף. ואני אומר שהסוגיה דיברה על עניין מסוים, והיא לא דיברה על דבר אחר. הסוגיה דיברה, כמו שאמרתי, מה התביעה מוכיחה כשלעצמה. מעבר לזה, יש גם ההיעלמות. אבל ההיעלמות ודאי שלא מוכיחה. אדם שנעלם, שום פוסק בעם ישראל לתולדותיו ודורותיו, לא היה עול מעלה בדעתו, שאדם שנעלם, מה אני אגיד עליו? שהוא מת. אין דבר כזה. כשבאו בשואה ואמרו שאדם שנעלם בשואה הוא מת, זה לא אומר שהוא נעלם, אלא בגלל מה? בגלל השואה. במגדלי התאומים אמרו שאדם שנעלם הוא מת, זה לא בגלל שהוא נעלם, אלא מדוע אומרים שהוא מת? אבל היה פיצוץ, הוא לא אומר סתם בגלל שהוא נעלם, בגלל שהוא טבע. יודעים שהוא טבע, הוא נוסף לך. אז אם הייתי יכול לבודד את זה, ולומר, המשנה דיברה על תביעה, אבל יש עוד דבר נוסף, אז זה דבר נפרד, אין שום בעיה. למשל, אם הוא גם טבע וגם נשרף, אז התביעה זה דבר אחד, השריפה דבר אחד, אבל הוא לא נשרף, הוא נעלם. נעלם זה לא כלום. אז מה אתה אומר? אתה מצרף את זה לתביעה? זה כן קשור לתביעה. אם זה קשור לתביעה, אז אתה אומר, אבל הסוגיה לא עוסקת בו, אז אתה אומר פה דבר חדש. זה לא שלא מתקבל לדעת, זה דבר חדש. אתה אומר דבר חדש שבוודאי הוא לא הפירוש שכולם פירשו, זה לא היה הפירוש המקום. הנקודה שרב לזר מברדון מחדש עיקרון, הוא אומר, תדע לך, כל הסוגיה שעוסקת, היא עוסקת בתביעה נטו, ולא כאשר מצטרפים עניינים נוספים במהלך הזמן. לא כאשר במהלך הזמן, אני אומר, כן, זה לא במהלך הזמן שקרה דבר חדש, קרה אסון חדש, רעידת אדמה או משהו כזה, אלא שבמהלך הזמן, אני אומר שהתביעה, זה מוכיח שבאמת האדם טבע במים. מה שעושה רב חיים מוולוז'ין, הוא לא מחדש עיקרון חדש, הוא מחדש פרט. וזאת הנקודה, זה היתרון הגדול שיש לו. הוא אומר, הסוגיה במים שאין להם סוף ברורה, לא תנסה לכתחילה. בדיעבד אני אומר, צריך ששהו עליו עד שתצא נפשו. מצוין, גם אני אומר את זה, אותו דבר. אני לא חולק על זה. אני מחדש פרט. מה הפרט שאני מחדש? אני לא אומר עיקרון שלא נזכר בזה, שאף אחד לא שם לב אליו. אני אומר פרט. מה הפרט? שכאשר אומרים שהו עליו כדי שתצא נפשו, זה באותו מקום ולא בהיקף הראייה הכולל. זאת אומרת, מה שאני חולק, מה שאני מחדש, מה שאני אומר שהייתה טעות בפירוש הקודם שפרשו, זה היה רק עניין של תמונה. אתם יודעים, כשאנחנו קוראים תיאור בכתב,
אנחנו מדמיינים אותו בתור סרט. אז כשאני אומר שהו עליו אשת את זה נפשו, אמרתי לכם, מה אני מדמיין לעצמי? הסרט, יש מים שקטים, אם יש גלים זה לא עובד. יש מים שקטים מסביב, מטפס מישהו לראש התורן, ומסתכל מסביב. אבל זה תיאור, זה סרט שאתה עשית. אין, זה לא הפירוש בסוגיה, זה סרט שאתה עשית, זה לא בא מתוך המהלך הלוגי של הסוגיה. אז הוא אומר, פה אני מחדש פרט. מה הפרט שאני אומר? מה שכתוב, עמדו עליו שתצא נפשו, זה הסתכלו במקום התביעה וראו שהוא לא חזר למקום התביעה. זה דבר שאפשר לראות בצורה הרבה יותר ברורה, הרבה יותר פשוטה, וזה פרט. כלומר, מה הוא אומר? מה שיש לך, הטעות שהייתה לך בראש, ומה שאני מחדש לעומת אחרים, זה בעצם הסרט. רק הדמיון שהיה לך בראש מן הסוגיה, ולא הלכה, ולא רעיון משפטי, ולא איזושהי קביעה של קטגוריה חדשה. זה הדבר שהוא. למשל, אני אתן לכם דוגמה, אם אני ארצה לצרף אישה למניין, ואני אגיד, תשמע, אישה יכולה להצטרף למניין עשרה, מכיוון שאנשים שדיברו עליהם חכמים, שהם לא יכולים לצרף למניין, זה אנשים שלא יכולו לקרוא ולא יכולו לכתוב, ומה שהם עשו רק בישלו במטבח, זה לא ידעו לבשל, שהם לא ידעו שום דבר כדי לבשל. אבל אישה שהיא חכמה, והיא יכולה להתפלל, יכולה לקרוא, היא תצטרף למניין. זה צורה אחת. אבל גבר, גם אם הוא לא יודע לקרוא, הוא יכול לצרף למניין. זה צורה אחת של אמירה שהיא לא תתקבל, היא לא תתקבל לדעת, אבל יש צורה נוספת. אתם יכולים ללכת בעקבותיו של רב חיים מוולוז'ין ולנסות להמציא רעיון, לא משהו אמיתי, אלא להמציא רעיון שהוא לא יחדש עיקרון, אלא יחדש פרט. זימון למשל, ששם זה רק בגלל הבעיה של... לא, זה לא. שוב, אתה צריך לומר שצורה לא שגרתית קצת. על מניין? לא לקרוא. לגבי מניין, כן. ולא, אני לא מדבר דווקא לצרף איש אמת. איזה בעיה של צירוף למניין כן אוכל להתגבר עליה, כמו שאומר רב חיים מוולוז'ין. לא במובן הזה של... אני ארצה להקל לצרף אישה למניין, כן. אז אני יכול לעשות את זה לא בצורה של להגיד. לעשות חידוש שכן יוכל להכיל את הדבר הזה. לא, זה ברור. אני אומר הרי כתוב שתשעה וקטן מצטרפים, תשעה וארון מצטרפים. אז מה אני אומר? מה אני רואה מהלכה? שש, תשעה אנשים, אז מספיק צירוף כל דהו, מכיוון שהאחד מתוך עשרה הוא לא משמעותי. אני צריך עשרה, זה נכון, אבל האחד מתוך עשרה יכול להיות כל אחד. אז יכול להיות גם אישה. אם זה יכול להיות קטן, זה יכול להיות גם אישה. אם אני עושה את זה F2. מה? שוב. מה ההלכה תבלע ביתר קלות? זה, בדיוק. למה? כי זה פרט. זאת אומרת, אני לא בא לדבר על איזשהו עיקרון חדש, אלא מה אני אומר? נכון, אישה לא מצטרפת למניין, זה בסדר גמור, אישה לא מצטרפת למניין עשרה, אבל הנקודה שמדברים עליה זה הפירוש שיש חמש נשים וחמישה גברים, תשע נשים וגבר, שמונה גברים ושתי נשים. אבל כשיש תשעה, מצאנו שתשעה, האחד שמצטרף הוא לא משמעותי. עכשיו אתה תופס, יונתן, את הרעיון. אז הרעיון הזה יכול לעבוד. כיוון שדיברו רק על תשעה וקטן, ועל תשעה בארון, ולא על תשעה ותשעה. אז אני אומר, בסדר, מכיוון שזה, אבל זה כבר יהיה לי יותר קל, אז אני אוכל, אתה צודק, זו שאלה מצוינת, אני אוכל להתמודד איתה. אבל זה יהיה הרבה יותר קל מאשר לומר, הנה, כשאני אומר שהם לא דיברו על אנשים של זמננו, כי אנשים של זמננו לא היו אז, אז לכן לא יכלו לדבר עליהם. אז מבחינת השאלה שאתה שואל הרבה יותר חזקה בתשעה גברים ואישה אחת, מדוע לא דיברו על זה? אבל ברור לך שבהלכה הרב שיאמר את זה, שאישה תצטרף בתשעה, זה יעבור הרבה יותר בקלות מאשר אנשים של זמננו. וכיוון שפה יש עיקרון חדש, פה אני מדבר על פרט. אבל עכשיו, יונתן, אני רוצה שתבין את הבעיה שאתה אמר, מה תהיה השאלה העיקרית? מדוע אני רוצה לומר את זה? אם אני רוצה, אם המדוע שלי הוא לבטל את אפליית הנשים, אז תשעה גברים ואישה זאת יותר גרוע. ברור. אבל הרב פה טען שאני לא יכול לנסח את המדוע. מה שאמרנו בהתחלה, שלפעמים אני לא יכול לנסח את המדוע, הוא ברור לי.
ברור לי שכך צריך להיות. לא, מדוע, אני מתכוון, מה אני רוצה, מה אני רוצה להשיג? רב חיים גבולות ניסח את המדוע מצוין, אמרת, אני צריך להתיר את האישה הזאת. כן, הוא לא יודע למה הוא רוצה להתיר את האישה, הוא לא, אמרנו, לא יודע, הוא מוסרי. זה נכון, אבל אני מדבר כרגע, אני רוצה לצרף, אני רוצה להתיר לנשים להצטרף גנגיה. אז אם אני אתיר לאישה אחת, צריך להתיר את אישה גברים, בהרבה הרבה, כשאת מגניר מטרות, זה פשוט לא יעזור לי. עכשיו, כשרב לזר מברדון ניסה להתיר את האישה הזאת, שבעלה טבע במים שאין להם סוף, והוא הלך לאיבוד במשך שנים. תבינו, מה הוא בעצם עשה כאן? הוא אמר, אני מחדש פה עיקרון. למרות שהוא רצה להתיר אישה מסוימת, אבל הוא בא ואמר, אין לי כלי לזה. כי הרי לא דיברו על זה וכן, אז מה אני אומר? הם דיברו רק, זה בדיוק כמו אנשים של זמננו. הם דיברו רק על התביעה בעצמה, לא דיברו על דבר אחר. זה נורא קשה לעשות. פה אתה לא פורץ את המערכת ועושה כלל חדש, פה אתה משנה תפיסה. כאשר אנחנו מדברים על רב חיים מוולוז'ין, הוא לא שינה שום דבר. מה הוא אמר פשוט? אני יודע שצריכים שאם אין עדים על התביעה, עד שתצא נפשו אי אפשר להתיר אותה, אפילו לא בדיעבד. מה אני אומר? אני רק אומר, מה העדים צריכים לראות? והוא כאילו מנסה להחביא את השינוי הרדיקלי הזה שהוא עשה, להחביא אותו כך, אומר, זה בעצם לא שינוי תפיסתי, זה שינוי טכני. לאיזה מרחק אתה צריך לראות? מה אני אומר? אין לי דרישות למרחק, למרחק המינימלי ביותר שיכול להיות. למה אני אומר את זה? זה גם לא היו הגדרות כלשהם של הפוסקים על המרחק? מה? לא היו הגדרות של הפוסקים על המרחק? לא, אף אחד לא אומר. כי זה היה פשוט ביניהם שהוא לא צודק. מה זה המרחק? לפי העניין. אבל כתוב בגמרא כי יש לך זרם במהירות V, כמה זמן אתה צריך, לאיזה מרחק אתה להיות מסוגל לראות? אני אומר שהזמן נניח הוא T, אז לאיזה מרחק הם צריכים להיות מסוגלים לראות? ל-V כפול T. זה פשוט מאוד. אז זה תלוי בזרם, זה תלוי בנסיבות. מה אומר רב חיים מוולוז'ין? לא, זה פה. אז אבל מה אני רוצה לומר? אז הוא הצליח. אבל זאת לא הסיבה שהוא עשה את זה. זה לא, הוא לא עשה את זה כי הוא אמר, אופ, יש לי פה פתרון שיכול לעבוד כי הוא יבלע בתוך המערכת. זאת לא הסיבה, הוא החליט שהוא צריך להתיר את העגונה. הלך לו פה, מכיוון שהוא מהנדס טוב, לא כמו רב אליעזר מברדון. הוא מהנדס טוב, מה הוא ידע לעשות? למצוא פתרון שמה הוא יעשה? שיקובל על המערכת. שייכנס, אומנם הוא פריצה של המערכת, יצטרכו לבנות את המערכת מחדש. אחרי זה, לא פריצה, אבל זה יכול להיבלע. כמו שמספרי I יכלו להיבלע בתוך המערכת. אבל אני, אז זאת אומרת שהפוסק גם הוא עושה דבר, הוא מחדש חידוש פורץ את המערכת, הוא אומר, הנה, אבל המערכת תוכל, איך אומרים, להיסגר מחדש. אחרי זה היא תשתנה והיא נסגרת מחדש. אבל מה שעשה רב אליעזר מברדון הוא שינה שינוי מהפכני. עכשיו, בהחלט יכול להיות שיגיעו בסוף לרב אליעזר מברדון, לאט לאט. מה פירוש? כל פעם יחתכו עוד דבר נוסף, עד שיגיעו לרעיון שלו וישתמשו ברעיון שלו. אבל אז עכשיו, אז אני רוצה להסביר. פיסה גדולה מדי יוציאה אותנו מהמערכת, ואולי... בדיוק. דבר שאני אומר, עיקרון חדש או משהו כזה, זה לא מה שמקובל. הרעיון שאומר רב חיים מוולוז'ין, זה לא מה שמקובל, זה נכון, אבל זה רק בגלל שאתם ראיתם סרט לנגד העיניים, סרט מסוים, אני אומר שהסרט הוא אחר. הנקודה הזאת עדיין היא טובה מאוד, וזה הכישרון של רב חיים מוולוז'ין. ויכולתו הגדולה להתבונן, אבל כמו שאמרתי, זאת לא המוטיבציה, זאת לא הסיבה, וזה מה שהוא אמר בהתחלה. הוא אמר, אם זאת לא, אם לא הייתי צריך להתיר את האישה, אז מה הייתי אומר? כמו שעושים. כמו שמקובל, בדיוק, שבאמת צריך לראות למרחק שצריך לראות וכן הלאה. זה מה שרציתי לומר. לכן חשוב מאוד, אין הרבה דברים כמו שאתם חייבים לו שנושא את זה, זה אין הרבה תשובות כאלה. זה דבר שהדרך סגורה, והוא מחליט, וכך הוא כותב, הדרך סגורה לחלוטין, ואני יכול לראות איזשהו דבר חדש.
למה הוא כתב את זה באמת בצורה הזאת? יש לכם מושג? מה היה המניע שלו? לכתוב, תשמע, באמת, אי אפשר להתיר אותו. כדי שלא יבוא ויגידו לתקוף אותו משם. שלא בדיוק. שלא יבוא ויגידו, הוא לא ידע מה היה. אבל אני יודע את הכל טוב מאוד. בדיוק, נכון. אז לכן הוא צריך לכתוב דבר שכזה. מה היסוד העיקרי? מהו המהפכה העיקרית? ההחלטה שצריך להתיר אותה. אבל זה, אתה יודע, כל הגונה צריך להתיר. נכון. אבל פה אותה צריך להתיר במיוחד. יש פה איזשהו אמירה שהוא הרגיש את האגודה הזאת, אני צריך להתיר יותר משאר האגונות שלא מצאו להם את זה. זהו, זה אני חושב, זאת אומרת, אני לא רואה את התהליך הזה כתהליך, אפשר לתאר את כל התהליך הזה אחרת, ואז לא אמרתי כלום. אפשר לבוא ולומר, כל אגונה צריך להתיר, כל אגונה מנסים להתיר, לא כל אגונה מצליחים, הוא מנסה להתיר והוא מצליח. אבל לפי דעתי זה לא מה שהוא אמר בתשובה ח', שהוא אומר, אני הייתי אומר בדיוק כמוך. אז זה לא שכל אחת מנסים להתיר ובשלושה שלהם הצליחו או לא הצליחו, אלא פה באמת היה לו דבר ברור שצריך להתיר, ותבינו, צריך להבין שהפריצה שהוא עושה היא מאוד משמעותית. אחרי שהיא נאמרה, כמו שאמר רולי כבר, אפשר לומר שהיא טריוויאלית, אבל לפני שהיא נאמרה היא מאוד מאוד משמעותית. זהו, זה הדבר. עכשיו, יונתן, אם אתה רוצה לעבוד, מה אתה צריך לעשות? מה? לסכם את השיעור. לא. תעזור, לסכם. מה אתה צריך לעשות? לחפש תשובות. זאת אומרת, כאן... חודש נגמר, המלגות נגמרות, הגדרת התפקיד מתחילה מחודש הבא. צריך להגדיר תפקיד. אבל יש לו עניין בזה. אז עכשיו, זהו. המלגות זה הזדמנות עכשיו להתחיל לחשוב. כל הזמן חושבים מתי יהיה מלגה, שאני חושב שלא תהיה מלגה, אז ממילא זה כבר... אפשר לומר שכל הסיפורים שמגיעים בגמרא, רבי מאיר ורבי עקיבא שעליו, היא לתת את המושג של הוודאות של מים שלה. למה אמרו חכמים מים שלה? זה בלי ספק. עכשיו, ברגע שאתה לומד את הכל ואתה מפנים את זה, אז אתה תוכל לראות מה הם יוצאים מן הכלל שאתה יכול לחפש את היתר. אולי פה תיכנס הנבואה, כי אחרת... אם אין לך, איך אמרו אתמול, מי שלא יודע פיזיקה לא יכול להמציא בוזונים, כן? אבל הרעיון הוא שברגע שאתה מכיר את הכל, אתה מבין את ה... למה, תראה כמה גדולים חכמים שאמרו מים שאין להם סוף זה. נכון, ורב חיים מוולוז'ין מביא את זה, הוא אומר שזה מלכתחילה. אני הייתי רוצה, אם כל שם השם קורא לה ויכול לשבת, יש לו יכולת נפשית, לשבת פה גם בשבוע הבא, אז אני רוצה לראות עוד נקודה אחת בהמשך של רב חיים מוולוז'ין מדבר על הנקודה מאוד משמעותית, אבל אני חושב, איך אני מצאתי את התשובה הזאת? רק בגלל שהוא כתב, שידעתי שזה אסור וידעתי שצריך להתיר, זאת הודעה, באלף, הודעה נדירה, כן. הודעה נדירה מאוד. אבל אחרי שאתה כבר רואה את הדבר הזה, מעניין לבדוק אותו במקומות אחרים. עכשיו אתה צריך לשמוע על מועמדים, מי הם המועמדים לכתוב תשובות כאלה? לכתוב תשובות שאתה רואה שיש פה פריצת דרך. התשובה של הרב שפרבר על עליית התורה. על מה? על עליית נשים לתורה. לא, זה, אין בזה שום פריצת דרך, זה סיכום של דעות. אבל בסוף מתיר, מה? בסוף הוא מתיר אבל. כן, אבל ההיתר הוא לא פריצת הדרך. הנקודה היא זה כבר, אמרתי, זה כבר... זה מה שכתבו עליו כבר... רציתי לשאול על הרעיון של הקטן והתשעה. קטן והתשעה זה להגיד, בעצם כבר יש לי את הפתרון, הוא כבר שם, פשוט עוד לא השתמשנו בו. אז אני צריך. למה? כי השתמשנו, ראינו שיש מנגנון, השתמשנו עד כה בו באופן חלקי, אבל בזה שהשתמשנו בו אני מבין שיש את המנגנון הזה. גם פה. בסדר, זה לא, אני רק, אתה צודק, אבל אני מתכוון רק שאני אומר נכון זה קיים, לכן לא חידשתי קטגוריה חדשה. לקרוא נייר טואלט בשבת של הרב משאש. מה? לקרוא נייר טואלט בשבת של הרב משאש. כן. יכול להתאים לו, אני חושב. אני לא יודע, כדאי להתבונן. בסירו של הרב משאש. מה? בסירו של הרב משאש. לא, הוא מתיר. הוא מתיר, גם בסירו שהוא מתיר. מה? אתה בכיסוי ראש הוא מתיר, לא יודע אם זאת הרב משאש. לא, זה אחר. זה אחר.
זה יוסף משאש וזה שלום משאש. אבל איפה לקרוא? לא, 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 לקרוא אומר שאפשר לקרוא. הוא אומר... גם על הקפקובים? כן, לא משנה. הוא אומר שאין איסור, כשזה הולך לאיבוד, אז אין איסור מחתך. אגב, גם אם זה על הקווים? אני מכיר בי על הקווים. לא משנה. לא משנה. זה הולך לאיבוד. זה הולך לשימוש שלו. מה? זה לא כלי. כן, אבל השימוש זה לאיבוד. הוא מביא, הוא מביא לזה מקור, המקור הוא די, הוא שוב, המקור הוא די מחודש. ש... אני מכיר לא על הפסים. לא, לא הפסים, זה סיפור. תסתכל גם... זה רעיון אחר. על יוסף השם? כן, אתה צריך שני החלקים, אבל... מה? הוא מביא הבוצה למתלכים. הוא לא מחלק. הוא לא מחלק. הוא אמר לא אדם, אתה חלק. הוא אומר לך, תחילה צריך לעשות כמו שהיינו רגילים, משתמש באבן ומים. זה מה שכתוב בגמרא. זה מנהג בת ישראל. זה מה שכן, זאת אומרת, אני לא מכיר חדשים עיקרון, באו עם יר טולט. זה כמו סבא שלי בפסח, אותו עיקרון, ככה. כמו שמירה שהיא בצורה מחודשת. כן, אבל הוא אומר, אבל אם כבר החדשים רוצים את זה, אז יש לי, יש מקום להתאים. אני אגיד לך, לא תמיד המוטיבציה היא אילוץ. אני רוצה לומר, זאת אומרת, לא כל פעם שאתה אומר, נראה לי לחדש, זה מכיוון שיש לי מקרה שאני צריך לעצור, לא תמיד. אני חושב שצריך לחפש עם ראש פתוח, זאת אומרת, לפעמים הסיבה שאני פורץ הדרך היא סיבה אחרת. נשמח אם אתה תגלה משהו כזה ותוכל להראות לנו. אוקיי. ואל תחפש דברים מפורסמים. אני חושב